فرح حلبي منيل مخلقه خنوخ ما شكرى اليوم بمتنس بعتم على مدان كم متسيرين وكم אנשים هيو زي شلحان عقول لتيبول بنسي نوعر بعير كرميل دلت الكرميل وعصفيه ישנם שתי מנהלות יישוביות למחלקות נוער. הזמנו את כל האנשים שעוסקים בנושא נוער, כולל ממשרד החינוך, כולל אנשים שנמצאים ביישוב, ארגונים, ישבו יחד וחשבו איך אפשר לקדם את נושא הנוער היישובי. מאיפה הכסף? הצלחנו לגייס 850 אלף שקל להפעלת הנוער בשנת הלימודים הזו 2009. הכסף הזה יזרום ישירות לספקים ולאנשים שעושים את העבודה דרך חברה בשם מרמנית, דרך משרד החינוך. אנחנו נכין תוכניות, אנשים יבצעו בשטח את התוכניות האלה. אנחנו בשלב של קביעת יעדים, של זיהוי נקודות החוזק והחולשה בנושא נוער ביישוב. אני קורא לכל מי שיכול לבוא ולתמוך ולעזור ולקדם את הנושא הזה. אנחנו חייבים להרים את הנושא הזה, לשים... מר פרח, אז למה אתה דחית את הישיבה? כאילו הרחקת את הישיבה, אמרת, אתם תקבעו מועד אחר. זו ישיבה שנייה שאנחנו מקיימים. הצטרפו... למה לא להתחיל מיד? כי אני חושב שהגיע הזמן שאנחנו נעבוד בצורה מתוכננת, בלי שליפות מהמותם בנושא נוער. עד עכשיו אנשים חשבו לעשות דברים, עשו אותם איך שהם חושבים. היום אני חושב המתנסים, ארגוני הנוער, כולם יושבים ביחד, ילמדו את נקודות החוזק והחולשה ביישוב, יזהו את הבעיות של הנוער, אחר כך יבנו תוכנית מודרכת, תוכנית אמיצה וטובה שתביא את הנוער לעידן חדש, לדרך חדשה. מתי זה מתחיל? כאילו אנחנו ב-2009 עכשיו. בשלב הזה אנחנו בשלב התכנון, תוך חודש ונסיים את נושא התכנון, ואחר כך יהיה לנו קל בביצוע, כי אי אפשר לצאת לביצוע ללא תוכניות מוגדרות ורציניות. עכשיו, התייחסות אחרונה, 850 אלף שקל זה לכל השנה? שהסכום הזה עלול לגדול? זה לשנה הזו, וזה הכסף שגייסנו דרך תוכנית החומש, ולדעתי זה כסף טוב. אפשר לגייס עוד דרך ארגונים כמו ג'וינט ואחרים, ויש לנו כסף גם בנושא שיקום שכוניות, ויש לנו כסף בשמיד שהוא לנוער בסיכון, ויש לנו כסף בקידום נוער. נותר לאגם משאבים ולהוביל תוכנית עשירה רצינית לבני הנוער בשני היישובים. אם לא נוכל לקדם את הנושא הזה ויש לנו כבר את המשאבים, אז אוי ואבוי לכולם. תודה רבה. הצלחה.